אייזר, רונית לוין, אנחנו במפגש מספר 4, שיווי משקל תחרותי. בואו נעשה את הדוגמה הבאה. בשוק התותים ישנן שתי קבוצות של יצרנים, יצרני השרון ויצרני הדרום. הניחו כי עקומת ההיצע של כל קבוצת יצרנים רגילה, וכן עקומת הביקוש לתותים רגילה. כעת התברר כי במהלך הקיץ האחרון הצטרפה לענף קבוצה חדשה של יצרני תותים מהמרכז, בעלת עקומת היצע רגילה. במקביל, בשל המיתון הכלכלי, חלה ירידה בביקוש לתותים. כתוצאה מכך, בשיווי משקל החדש, שימו לב, זה שווקים חלקיים עם שני שינויים במקביל, אחד מצד ההיצע והשני מצד הביקוש. קחו סטופ, תעצרו רגע את ההקלטה ותנסו להתמודד עם השאלה בעצמכם. כמובן שנעשה את זה ביחד. תבדקו מה קרה לכמות תותים, תציגו את מצב המוצא. זרו את הקבוצות ובדקו מה קרה לכמות של שיווי משקל, לפדיון ולמחיר. ועכשיו נעשה את זה ביחד. קודם כל אנחנו מזהים שיש לנו שתי קבוצות של יצרנים, יצרני דרום ויצרני שרון. נשים את זה צבע בסיסי. דרום ושרון, או שרון ודרום, זה לא כזה לא חשוב. בואו נקרא לי, אלה קבוצה א', לאלה קבוצה ב', וזה שוק התותים, נכון? יש לנו עקומות עולות משמאל לימי, זאת עקומות העצה של קבוצה א', זאת עקומת ההיצע של קבוצה ב', זהו ההיצע המצרפי. עקומת הביקוש היא רגילה, נעשה משהו כזה בערך, ושיווי משקל, נקודה A. אנחנו עושים את מצב המוצא כמו שאנחנו יודעים, מציגים שיווי משקל וחוזרים איתו אחורה. לא לשכוח את זה, כי אנחנו אחר כך נצטרך להשוות בין מצב המוצא לשינוי, ומאוד חשוב שנדע איפה כל קבוצה הייתה במצב המוצא, ומה קרה לה אחרי השינוי. זאת קבוצה א', זאת קבוצה ב', זהו. עכשיו מה קרה? מה שעשינו עד עכשיו, זה מצב מוצא. כעת, התברר כי במהלך הקיץ האחרון הצטרפה לענף קבוצה חדשה של יצרני תותים בעלת עקומת עצה רגילה. עוד עקומת עצה, אני יכולה לשרטט את זה כאן בצד. נקרא לזה ג' אולי אנחנו נעשה את זה בצבע אחרת ג' כדי שנראה שזה שינוי. את זה בתחלת. <עוד> אם יש לנו עקומת עצה של גימי לעקומת עצה חדשה, ובמקביל, בשל המיתון הכלכלי, חלה ירידה בביקוש. אז קודם כל נתחיל עם השינוי הראשון. אם אני מוסיפה רק את עקומת העצה של גימי לעקומות א' וב', אז כל העצה המצרפי זז ימינה. נכון? כי כשמוסיפים עוד יצרנים, ההיצע גדל בעיקרון, נכון? אבל יש לנו גם ירידה בביקוש. פה כדאי מאוד לעצור. כשהביקוש יורד, אומרים לי, ייתכן כי סך כמות התותים תישאר ללא שינוי. בואו נראה. כש, האם אפשר, יש אפשרות שבעקבות העלייה בהיצע והירידה בביקוש נגיע למצב שכמות התותים בשיווי משקל תישאר כאו אחד? התשובה היא, כן. שימו לב, אם אני אוריד את הביקוש לנקודה הזאת, בזהירות רבה, זאת אפשרות, נכון? אתם רואים? לכן בהחלט ייתכן כי סך כמות התותים תישאר ללא שינוי. אגב, כשההיצע גדל והביקוש יורד, אז המחיר של שיווי משקל בכל מקרה יורד. בין אם הכמות של שיווי משקל נשארת ללא שינוי, בין אם הכמות של שיווי משקל תרד, או בין אם הכמות של שיווי משקל תעלה. כי כמות שיווי משקל יכולה לעלות, לרדת או לא להשתנות, זה תלוי כמה הביקוש ירד חזק לעומת ההיצע. אבל המחיר בכל מקרה ירד, כי כשההיצע גדל, המחיר יורד והכמות עולה, כשהביקוש יורד, המחיר יורד והכמות קטנה. אז לגבי המחיר, אנחנו בטוחים שהוא יורד, לגבי הכמות, יכול להיות שהיא תישאר ללא שינוי או תעלה או תרד, אבל למה חשוב לי להדגיש את זה? כי בשתיים אומרים לכם, ייתכן כי פדיון מגדלי הטוטים בשרון ופדיון מגדלי הטוטים בדרום, א' וב', יישאר ללא שינוי. ואני כבר אומרת לכם, שבגלל שהמחיר ירד בשיווי משקל, הפדיון שלהם בטוח ירד. כי כשאני לוקחת מחיר שיורד ולוקחת אותו אחורה, אז הם לוקחים עכשיו מחיר יותר נמוך מקודם, משווים אותו לעקומת ההיצע שלהם, וכמובן מייצרים פחות. לכן הפדיון של א' והפדיון של ב', ברור שהוא יקטן. רואים את זה? והפדיון שלהם יקטן כי המחיר בהכרח ירד. אם אני מבינה את זה, אני מבינה את הסעיף השני. המחיר ירד בכל מקרה. לכן הפדיון של הקבוצות שנשארו בענף בהכרח ירד. לכן שתיים לא נכון, והמילה ייתכן היא לא רלוונטית. היא מבלבלת. שלוש, ייתכן כי מחיר התותים יישאר ללא שינוי, כמו שכבר הוכחתי לכם, יכול להיות שכמות התותים תישאר ללא שינוי, המחיר בטוח עולה, יורד, סליחה. ארבע אומר לי, ייתכן כי רווחי מגדלי התותים בשרון יישארו, כן? ללא שינוי? לא. רווחי מגדלי התותים בשרון ירדו בהכרח, כיוון שהמחיר ירד. עוד פעם, מי, מה זה רווחים? רווחים זה עודף היצרן, זה השטח בין המחיר לבין עקומת ההיצע. קודם הרווחים היו הנקודות הירוקות שכלואות בין A לבין עקומת ההיצע. עכשיו הרווחים יהיו הנקודות... הקטומות, אתם רואים שהם ירדו? שטח, אני הבלטתי את זה. זה הרווחים החדשים. מה קרה לרווחים? הרווחים כמובן ירדו. לא להתבלבל בייתכן הזה. רווחי מגדלי התותים בשרון, בשרון ירדו בהכרח, כי המחיר ירד. אז התשובה הנכונה היא כמובן אחת, במה שהצלחתם.